שוב עלי זהב היקרים, הייתה פה השקעה חבל על הזמן, ערכנו לכם קליפ של השמחות, הכל בהומור, הכל באווירה טובה, קחו את הכל בערבון מוגבל, יאללה, צפייה מהנה! פורים שמח, תגיד פורים שמח עלי זהב, פורים שמח עלי זהב. מיכאל, כמה שנים אתה עובד כאן? 10 שנים. רגע, יש 3 תשובות. 1, 9 שנים יותר מדי. ב', כולל אבררו. ג', מגיל 5. מה אתה בוחר? כולל אבררו. תקשיבו, אנחנו רוצים להצחיק אתכם, אבל אין לנו רעיונות. כן. רעיונות לשאלות מצחיקות בתגובות לפורים שנה הבאה. אין עלי שוב הסחי שלנו. בכל כך אף אחד לא יצחק. הם ישמעו כזה. שום שיצחקו בלב. היידה, איזה אווירה, הרב, יש לנו פה שאלות, סבבה? בוא נשאל את השאלות. פה הרב הכי אוהב להעביר שיעורים / להתפלל. א', ברב תח למרות הצפיפות, ב', במעמד של התימנים, ג', בספרדי הצעיר. אני אוהב את כולם, מה זה הדבר הזה? שאלה שנייה. רגע, הרב לא ענה. הרב ענה, הוא ממש אוהב הכל, אוהב הכל בעיקר את האשכנזים. מה זה? אוקיי. למה רציתם להיות משפחה מלווה? א', השלישייה לא הספיקה, אז רצינו עוד 20 בנות. ב', ידענו שהן מכינות אוכל טעים. ג', חשבנו שמשלמים על זה, לא ידענו שזה בהתנדבות. טוב, נו, נלך על ב'. למה אסור להיכנס לחידנות לפני השעה 7? מי אמר שעה 7? אופציה ראשונה, כדי לעזור לאימוש הבית. אופציה שנייה, כדי להספיק לסדר את החדר. ושלישית, כדי לתת יותר משמעות למיכאל. קודם כל מיכאל נתן לי כסף קצת, הוא זרק לי איזה כמה בקבוקי וויסקי, דאג שיהיה לו עובדים. זה מצלם בטוח? כן, כן. הכל חופשי? זה מצלם? איך זה מרגיש להיות אושיית סטטוס? א', קשה מאוד, עוצרים את כל מיני ברחוב. ב', עבודת השם. עבודת השם. ג', חלום חיי מילדות. תן כאילו השם. זו התשובה. מה התשובה? תשובה 2. למה רצו להיות משפחה מלווה של שבט קווי בנים? לא רצינו בגדול. א', כן עליהם בעולם. שבט הכי טוב. ב', רק הם היו זורמים מקבלת שבת בצרידה, שישי בערב. נו. ג', הם היו יחידים שהסכימו לקבל אותם. הופה, זו התשובה. זה התשובה. מי הולך לצפות בזה? היישוב. שאלה שנייה. אם עכשיו יש לך שיעור, יש לך 5 דקות להגיע, איך אתה מגיע לרב תח? איך אני מגיע לרב תח? ספרדי, לכל מקום. אני מדדתי קורקינט. הבטיחות זה מעל הכל, אבל קורקינט. מי עושה לכם הכי הרבה בעיות בנוער? יש מישהו שעושה בעיות? הבנים. מי הפייבוריט שלך מהנוער? א', שבט השחר, ב', השמיניסטים, או ג', כיתה י"ב. הלאה, מה אני אגיד לכם? השמיניסטים. סתם לא. אני אוהב את כל הנוער. כל הנוער. אף אחד לא ייכנס לחדר הנוער. וזהו. תכלס, מי העובדים הכי טובים? א', שום והדר. נכון. א', שום והדר. ב', הודיה ויעל. ג', מעוז וישראל. שאלה גדולה. שום והדר. שום והדר. שום והדר. זה מצלם בזמן אמת? כן, זה מצלם אותנו. ומה היה הרושם הראשוני שלך על קווי בנות? א', אתם קווי בנות? אנחנו קווי בנות. א', הלם. ב', ישר ראיתי שהן מושלמות. ג', לא הבנתי לאן אני נכנסת. ג'! אמא, אכלתי ביצה קשה מקודם. אין לי אוויר. יאללה, שאלה תשאלי, אין מוכנה ממני. איך רפאל בנות הגיבו כשהן שמעו שאת רכזת? תשובה ראשונה, ניתקו קשר.
תשובה שנייה, ברחו לשירות לאומי. תשובה שלישית, התחילו להתחנף ולהגיע יותר. תשובה שלישית! מה נדרש מכם לפני כל מפגש עם קווי בנים? א', להחביא את כל הממתקים במזווה. ב', להכניס את הבנות הבית למטבח. איזה בנות? הילדות שלך. הבנות שלנו. ג', כל התשובות נכון. אין ספק ששבט קווה הם סוג של פוד פרוססור, יענו משאבת מזון. הם יכולים לאכול הכל, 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 רק תנו להם לאכול, והם יהיו מבסוטים. מצוין על ל"ג בעומר הדבר הזה. למה? אתה יכול להדליק את זה בשנייה, זה נשרף פאק. איזה שאלה הכי מצחיקה קיבלת בשאלות ותשובות עם הנוער? א', האם לראות חדשות בשבת זה פיקוח נפש? ב', הבנות כל הזמן שואלות על איפור בשבת? ג', האם צריך מניין לזימון של בנות? אני אגיד לכם את האמת, את השאלות שאני הכי אוהב, הכי אני אוהב זה השאלות שמגיעות בפרטי. תקליטו, תעלמי. Getting a good example for the kids. Am I a good example? Yes, of course. Yes. הרי בומב, תותח. I'm a bomb? אתה תותח, אתה. He does bombs. הלו, אתם שומעים מה שאנחנו אומרים? לאן הולך כל התקציב שאת מקבלת? וואי וואי וואי. א', איזה תקציב בדיוק? ב', בדיוק. לארוחת צהריים של הילדים? קל. ג', ציוד די.ג'יי חדש. א', זאת התשובה הנכונה. איזה שקלים עלינו נופלים ומסלו אחרות הלוקח. שהכל נהיה בדברו. אמן. אמן. ומיין. נוער של השמחות, לא ראיתי נוער. אני חייבת לומר שאין על הנוער של הלזה. יאללה חברים, אנחנו שנזכה שיהפך לנו הכל. הכל יהפך להם לששון ושמחה. אנחנו רוצים לראות בגאולה, בטוב. אני רוצה לפרגן לנוער, באמת איזה נוער יש לנו, איזה נוער. לא באינסטגרם. כל יום שואלים שאלות הלכתיות, לא נוסעים על קורקינט בלי קסדה, לא נזהרים, לא שותים באלכוהול. איזה נוער, איזה אלופים אתם. יאללה, חג שמח חברים. חג שמח. תודה רבה. Yanda